ברוכים הבאים. אנחנו בתכנון נסיים את פרק י' א', והתלבטתי מה לעשות עם ההמשך. אני נראה לי שאנחנו כן נרוץ טיפה קדימה, לא נלמד את כל הפסוקים, אבל טיפה אני מתכוון שהחבר'ה שמתגייסים ולא יוכלו להיות איתנו שנה הבאה, אז לפחות שיצאו עם טעם טוב בפה מהפרשייה הזאת, כי באמת יוצאים עם טעם טוב. אז בואו נתחיל. אז הפעם קודמת עצרנו, אני טיפה קורא, בסדר? פסוק י' ח' וישלח יואב, בסדר? רק נזכיר לכולם, יואב אחרי שהוא ביצע את המשימה של דוד, לא כמו שדוד ביקש ממנו לבצע אותה, ביצע אותה קצת בצורה אחרת, אבל שורה תחתונה אוריה מת, הוא שולח שליח, הוא לא חייב בכלל לספר על זה, ליואב, סתם שתבינו, הוא יכל לשלוח ספר, כמו שדוד שלח לו ספר נח הסלט יואב, זה, אז הוא יכל לשלוח לו בחזרה בוצע, לגמור את הסיפור, אפילו לא לכתוב מה. הוא מחליט לשתף, למה? כי הייתה פדיחה. הוא עשה פדיחה, הוא לא עשה מה שדוד עשה, מה שדוד אמר לו, הוא עשה משהו אחר, והוא עכשיו צריך לחסות על הפדיחה שלו, וזה מה שהוא עושה פסוק י"ח, וישלח יואב ויגד לדוד את כל דברי המלחמה, ויצב את המלאך לאמור, כי חלותך לדבר, את כל דברי המלחמה לדבר אל המלך, והאם תעלה חמת המלך, יכול להיות שחלה תעלה חמת המלך? תעלה חמת המלך, מאיפה הוא ידע שתעלה חמת המלך? הוא הכיר אותו, מאיפה הוא הכיר אותו? הם כבר שנים ביחד, הוא יודע איך דוד עובד, רק הוא אומר לו, והיה אם תעלה, הוא לא יודע בוודאות, אבל תדע, אם תעלה חמת המלך, ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר להילחם, הלא יודעתם את אשר יראו מעל החומה, מי כתב ומלך בן ירבשת, אלא אישה ישליך עליו פרח לכם מעל החומה ויעמוד בתבץ, למה ניגשתם אל החומה? ואמרת, גם עבדך אוריה חיתימת. זה קצת בעיה, כי אם אתה אומר לשליח, תשמע, גלולת הרגעה שלך בשביל דוד היא, ספר לו שאוריה מת, מה השליח יבין? ניסו לחזל את אוריה. האם יכול להיות שיואב, כשדוד שולח לו כל כך בהיחווה, עם אוריה, סגור, חתום, בלי שהוא ישים לב, נקודה כזאת, האם יכול להיות שיואב יגיד לסתם איזה בן אדם, תשמע, זה מה שהמלך רוצה לשמוע? יכול להיות? יכול להיות? לא. אז הנקודה, אפשר להבין את זה טיפה אחרת. למה זה גלולת הרגעה? תשמע, עשינו פדיחה, אבל זה לא סתם היה פדיחה. זה היה פדיחה רצינית, ואפילו גיבור כמו אוריה, שלא אמור למות בכאלה מצבים, גם הוא מת. עכשיו, הבן אדם, עכשיו השליח, וואו, טוב, בסדר, זה הגיוני ככה. וואו, אפילו האלוף נפל פה בקרב הזה. זאת לא הייתה באמת פדיחה רצינית, האלוף בצהל נפל. בסדר? אז זה, לא יכול להיות שדוד, שיואב היה, לא יכול להיות שיואב היה מסגיר את המידע, המידע הזה לסתם שליח, כן, מה? הפדיחה, הנה הפדיחה. כן, קודם כל שאנשים מתו. מה דוד רצה? זוכרים? אנחנו אמרנו את זה. לא אנחנו אמרנו את זה, התנ"ך אמר את זה. ככה כתוב בפסוק ט"ו, ויכתוב בספר לאמור, אבו את אוריה יחיד אל מול פני המלחמה החזקה, ושבתם מאחריו יחיד וניקב המת, הוא בלבד. זה מה שדוד רצה. פדיחה, מתו הרבה אנשים. יואב לא יכול לחסות את זה. הוא לא יכול לחסות על זה שמתו הרבה אנשים. הוא צריך לתת מענה למה זה קרה. עכשיו, הייתה באמת פדיחה. הם התקרבו אל החומה. מה? נכון, להרגיע אותו, אבל ההרגעה זה לא שבוצע מה שביקשת, אלא ההרגעה. הוא אמר לשליח, אפילו אלוף מת פה, כי זה לא הפדיחה, הנה, אתה רואה, אפילו כזה גיבור וזה גם מת שם בקרב, זה לא הפדיחה, זה היה קרב רציני מאוד. בסדר? הרב, אם לא הייתה עולה חמת המלך לשליח, כן. ככה יואב אומר לו. זה לא מה שקרה בפועל. אני מזכיר לכם שמה שקרה בפועל, תסתכלו רגע, עוד מעט תחזור לפסוק א', תסתכלו פסוק ב', וילך המלאך ויבוא ויגד לדוד כל אשר שלחו יואב. ויאמר המלאך אל דוד, כי גברו עלינו אנשים והצילו לנו השדה, ואני אליהם את פתח השער, ויאמרו המורים אל עבדיך מעל החומה ועמדו עבדי המלך, וגם עבדיך אוריה החיתימת. הוא חיכה לראות שתעלה חמת המלך? לא. לא, למה הוא לא חיכה? לא רצה. הוא לא רצה שתעלה חמת המלך. מה הוא צריך לעמוד ליד מלך שהמלך מתעצבן עליו? לא תודה, אני מספר מראש. מה? מה אכפת לו כאילו שיגיד מראש את זה? לא יודע. מה אכפת ליואב שהוא מראש יגיד שאוריה... לא יודע, יכול להיות, שאוריה עדיין עם זה שהוא חשש, כי יש פה איזו משימה מתחת לפני השטח שהיא לא נורמלית והגיונית, שמלך יבקש לחסל בן אדם מישראל ועוד דוד. דוד מעולם לא ביקש לחסל בן אדם מישראל, חוץ מרחב ובענה שהוא חיסל אותם כי הם ביזו את המלך.
כאילו, זה היה לדרך אורח איתי, ולא הוא התכוון אליו, כי יכול להיות אפילו שבכלל לספר לנו אורח. מקבל, בסדר? אז זה מה שהלך פה, אני רגע רק רוצה לחזור לפסוק א'. תראו, ההיכרות של יואב עם דוד הייתה מטורפת, ותראו מה הוא הכיר. אני חוזר מפסוק כף. והיה אם תהלך ככה, יואב אומר לשליח. והיה אם תהלך חמת המלך ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר להילחם? הלא ידעתם את אשר יראו מעל החומה. ככה דוד עתיד להגיד לך. והוא ידע גם מה דוד יגיד לו. הוא ידע מה דוד... הוא יכל להגיד, הלא ידעתם את אשר יראו מעל החומה, לגמור את הסיפור. אבל הוא אמר, אני יודע מה דוד יגיד לך. דוד יגיד לך, מי יקרא דוד מלך בן ירובשת? הלא אישה השליחה עליו פלח רכב מעל החומה והיאמות בטבת. למה ניגשתם אל החומה? זאת אומרת, הוא ידבר איתו במקרה תנכי שקרה. איפה המקרה הזה קרה? בשופטים. בסדר? מכירים את זה כולם? בספר שופטים? יופי. מה? עכשיו, מאיפה? יכול להיות שהוא אומר לו, תקשיב, במלחמה שנלחמנו מול, לא יודע מה, מול... במלחמה שלחמנו מול הרם צובה, זה היה מקרה כזה וכזה. איך, מאיפה היה לו ברור שדוד ייתן דווקא את הדוגמה הזאת? מפני כמה זמן האירוע הזה קרה? מפני כמה זמן האירוע הזה קרה? ספר שופטים על פני כמה שנים הוא מתפרס? 300? מה? לא שומע. בערך 350 שנה. עברו עוד אחר כך תקופה ששמואל, היה את אלי, אחרי זה היה את שמואל, אחרי זה היה את שאול. דוד, זה לא תחילת מלכותו, כבר עברו איקס שנים מאז תחילת מלכותו. זאת אומרת, עברו פה איזה כמה מאות שנים, זה לא תחילת ספר שופטים, אבל עברו משהו בערך 200-250 שנה, משהו כזה, פלוס מינוס, בסדר? למה הוא חושב שדוד יעלה את זה? כי למדו לקח מאז. יפה, כי מה שקורה בצבא של דוד, כשהחבר באים להילחם, לא רק מלמדים אותם איך לראות טוב, הם באים עם זה, והם מלמדים אותם אירועים תנכיים, והם לומדים מהאירועים התנכיים האלה. מספרים את הסיפור, סיפור התנ״ך, אומרים, הם מלפני 250 שנה מסובר בספר שופטים שקרה ככה וככה. והיה ברור ליואב שזה הדוגמה שהוא יעלה, כי זה מה שהתנהל בצבא. המורשת קרב שסיפרו זה לא מורשת קרב של אנחנו באים לחבל, והנה תראו איזה חייל מצטיין שהמחבל ירה בו והוא לא הגיב. איזה יופי, מלפני שנה ככה היה, וזה מה שהמפקד מספר. אלא המפקד מספר ללוחמים שלו, וככה דוד הנחיל בצבא שלו, שאיך מרימים את הרוח של האנשים, ואיך מלמדים אותך איך להילחם, על ידי אירועים תנכיים. והיה לו ברור שזה האירוע שהוא יספר. כי ככה דוד עבד עם אירועים תנכיים. ככה מלמדים את האנשים. טוב, נו, היום זה לא רלוונטי שזורקים מעל החומה, אפשר ללמוד מזה המון המון דברים אחרים. אבל זה לא ענייננו כרגע. אולי שיעור צבאיות שנה הבאה. יש לזה המון מה ללמוד לימינו, אל תחשבו שזה פעם וזהו, כי היום כבר אין חומות. אבל דוד עובד עם אירועים תנכים, ויואב יודע שככה הוא עובד. כי ככה דוד המלך, המלך שאנחנו מתחנים שהוא יבוא, שהוא יהיה לו חיילים, המלך שאנחנו מחכים שהוא יבוא, שהוא חיילים יגיעו לצבא, יגידו רבותיי, התנ״ך שקיבלתם בסוף הטירונות, לא תקבלו אותו בספר הטירונות, תקבלו אותו בתחילת הטירונות, ונעשה לכם עליו מבחנים, לראות שאתם בקיאים, כדי לראות שאתם יודעים להילחם כמו שצריך, כי אתם יודעים מה כתוב פה, ויודעים איך ריבונו שם רוצה שנילחם. בסדר? אז היה לו ברור, זה היה המוסריות. אנחנו רואים פה מצד אחד קריסה של דוד בכל מיני דברים, וזה היה הערכים של דוד. ככה הוא בנה את הצבא שלו. בסדר? תנ״ך! החבר שלו אמורים לשלוט באירועים התנכים כדי לדעת איך לעבוד. אז היה לו ברור שזה הסיפור שהוא ייתן לו. בסדר? פסוק כ"ה. ויאמר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב. בסדר? עכשיו דוד מגיב. כה תאמר אל יואב, אל ירא בעיניך את הדבר הזה, כי חזו וחזה תאכל החרב. עוד פעם, דוד לא נעשה מה שהוא ביקש. הוא ביקש חיסול של יואב, לא חיסול, הוא ביקש ליצור סיטואציה שבה כנראה יואב ימות. לא יואב, סליחה, אוריה ימות. יראה הסיפור הזה. דוד באמת יכול להתעצבן, אבל דוד יודע שאם הוא יתעצבן, מה זה יקרה? מה זה יוביל? אפשרות אחת. רעש. מה? יפה, מה קורה בזמן מלחמה שאתה מתחיל לצעוק על הקצין שמתחתיך? אתה לא יכול ככה, אי אפשר. אי אפשר לריב באמצע מלחמה. באמצע מלחמה כולם צריכים להיות חברים. אי אפשר להתחיל לריב בינינו. האויבים שלנו ישמחו שאנחנו נריב בינינו.
צריכים להיות הכי חברים שיש ולא לריב. גם לא מפקד, מפקד לא יכול להתחיל לצעוק על הפקודים שלו, גם לא מלך לצעוק על זה שלו. ולא רק זה, מה הוא אומר, ואומר דוד אל המלאך, כה תאמר אליו, אל ירא בעיניך לדבר הזה, כי כל זבח הזה תאכל לערב, מה לעשות? מתו אנשים. זה לא שלדוד לא אכפת מחיי אדם, חס וחלילה. החזק מלחמתך, מלחמתך אל העיר, והרסה וחזקהו. הוא אומר, לא, אתה תחזק אותו, שלא תיפול רוחו. כי דוד מבין, דוד מבין מהסיפור הזה, שיואב אסף עדיחה. יואב אסף עדיחה. זה לא מה שיואב היה אמור לעשות. יואב אסף עדיחה, ודוד לא רוצה שרוחו תיפול. אז הוא אומר לו, תחזק אותו, עוד פעם תחזק אותו, לך אל העיר, תהרוס אותו, תעשה את העבודה כמו שצריך. הסיפור נגמר. כנראה השליח, את אנחנו מספרנו, השליח כנראה חזר, או ששמועה הגיעה משדה הקרב על ידי מישהו אחר, שאנשים הגיעו והעבירו שמועות, ותשמע אשת אוריה, כי מת אוריה אישה, ותספוד על בעלה. מה מוזר לכם בפסוק? לא בעלה. מה זה הבעלה הזה? מה עוד חסר לנו פה? לשעבר. נכון, לא, אשת אוריה, זה אשת אוריה לשעבר צריך להיות כתוב בה. גם אחרי שהוא מת הוא עדיין בעלה. נכון. שהתגרשה, או לא יודע מה קרה שם, אז ידע. אוקיי, נכון. מה עוד קשה לנו פה? מה חסר לנו פה בפסוק? וטף. וטף, איפה וטף? משהו, תפקד. למה היא לא בוכה על בעלה? סליחה. עכשיו תראו רגע, בואו רגע נסגור את הפינה של איש ובעל. אתם רואים, יש פה איש, אשת פעמיים, ותשמע אשת אוריה, כי מת אוריה אישה, ותספוד על? בעלה. למה לא ותספוד על אישה? ותספוד על בעלה. הושע פרק ב'. בואו תפתחו רגע, הושע פרק ב'. אני לא אמרתי שלא יפתור, רגע, אני רק אמרתי שיש פה הבדל בפסוק. נכון יש הבדל בפסוק? זהו, רגע, עוד מעט נראה לנו. יפה, בדיוק. אז בהושע, הושע פרק ב', זה ככה שיודעים את התנ"ך בעל פה, אז נו, מה, מה, אתה איתי הוא כמוהו, נו. תלמדו גם. מה? לפחות את הילדים שלכם תחנכו, תשלחו אותם למוסדות שיודעים את התנ"ך בעל פה. יאללה, נו, הושע. הושע בפרק ב', הושע פרק ב', פסוק י"ח, רואים מה כתוב שם? והיה, והיום ההוא, בסדר? נאום השם, תקריא אישי ולא תקריא לי עוד בלי, בסדר? יש הבדל בין איש לבין בעל. הושע פרק ב', פסוק י"ח. מלבי. מה שמיהר דוד, קודם כל, עוד מעט נגיע להבדל בין המילים. מה שמיהר דוד לקחת את האישה מפני שהיה מוכרח לזה... סליחה, זה הפסוק הבא, לא קראנו אותו. זה הפסוק הבא. בסדר? כתוב בפסוק הבא, ויעבור האבל, וישלח דוד ויאספה אל ביתו, ותהי לו לאישה ותהי לו לבן, ויראה הדבר אשר עשה בנהל. בסדר? אז מה שמיהר דוד לקחת את האישה מפני שהיה מוכרח לזה להסתיר הדבר, להסתיר הדבר של ההיריון, לכן הוא כל כך הזדרז. בסדר? וגם בכתוב ירמוז כי מגורשת הייתה מאוריה, באמת כתב ששמע שמת אישה ותספוד אל בעלה, כי יש הבדל בין שם איש ובין שם בעל. שם איש הוא מצד החיבה שבין איש לאשתו, זה מצד החיבה. אז בעל מה זה? רשמי. ולא חיבה, ולא חיבה, נכון? משום מה מלבין לא כותב את זה, אני לא יודע למה, אבל עוד מעט תראו. ושם בעל הוא רק מצד שבעל אותה, או מצד האדנות. ואמרתי, קריא אישי ולא תקריא לו את בלי, כי קריאת שם אישי מורה שחיבתו עליה. והשמועה באה שמת אישה, כי ככה חשבו העם, מת האיש שלה. אף אחד לא יודע שהיא התגרשה וכו'. מה? שמת האהוב שלה. שלה, בדיוק, האהוב שלה, נכון? מצד... אבל היא ספדה על בעלה. למה על בעלה? לא מצד חיבה. לא מצד חיבה, למה כבר אין לה חיבה? כבר רוצה להיפטר שירד לאבן מהלב וכבר יתחתן עם דוד. משום מה מלבי לא מסיים ככה, אני לא יודע למה הוא בחר פתאום לשנות את הכיוון, הוא מסיים ככה. לא על אישה, כי כבר הייתה מגורשת. בסדר, אולי זאת הוראה. יאללה, בואו נתקדם. הרב, סתם של הצדדים. כן. מה? סתם של הצדדים, אז אנחנו צריכים בשאיפה לכל... אשתי? אנחנו קוראים אשתי תמיד אשתי, אבל... היא אומרת בעלי. כן, לא, היא גם אישי, אישי. היום זה אישי. מה זה? אישי, אתה אומר אישי. אז תדע לך שהן צודקות. כי זה אישי. יש כל מיני ביטויים שמובטים היום. היום למשל, היום יש אנשים שפחדים מזה שקוראים להם ישראלים. לא, תקראו לי יהודי, יהודי. סליחה. הנה עם
מה פרעה אומר במצרים? הנה עם? בני ישראל, לא הנה עם היהודים. הנה עם, אנחנו בני ישראל. כנסת ישראל, עם ישראל. לא, תקראו לי יהודי. איש יהודי היה בשושן הבירה, שם הוא יהודי. לא בארץ. יאללה. יהודים מה זה? משבט יהודה, בסדר? החבר'ה שהיו בבבל היו יהודים כי הם גלו משבט יהודה. זה מראה על גלו, זה משהו גלותי, זה משהו שבטי, זה לא... אז אנחנו אבל מפחדים, למה? כי היום ככה אומרים. אז מה הם ככה אומרים? להגיד אישי זה, זה אידיאל. בסדר? זה, זה התיקון של הושע שם, שהיא כבר לא תקרא בעלי, אלא תקרא אישי. בן זוג. מה? אסור להגיד, נכון, אתה רק בן זוג, נכון. שכחתי, סליחה, תודה על התיקון. טוב, יאללה, בואו נתקדם. ויעבור האבל, אנחנו בפסוק הזין, בסדר? ויעבור האבל, וישלח דוד, ויאספה אל ביתו. תקפצו רגע לשמואל א' בפרק כ"א. שמואל א' פרק כ"א, מי מדובר שם? על מי מדובר? אביגיל, יפה. בואו תסתכלו מה כתוב שם. פסוק, סוף פסוק למתת, אחרי התנחתה. שמואל א', פרק כ"א, סוף פסוק למתת, אחרי התנחתה. אתם רואים מה כתוב שם? וישלח דוד וידבר באביגיל, לקחתה לו לאישה. אז קודם כל יש פה כמה דברים. קודם כל הוא מדבר באביגיל, והוא רוצה לקחת לו לאישה. פה הוא מדבר איתה? לא. לא, ויעבור האבל, וישלח דוד ויאספה. כאילו אוספים פה את הפלאפון, מכניסים לכיס. בסדר? אוספים. וחוץ מזה... אין צורך פה. מה? אין פה דיבור, זה, וקודם כל כתוב ויאספה על ביתו, ולא כתוב ויקח. ויקח אותה על אישה, משהו, מה זה ויאספה? מה זה, הוא אוסף פה איזה משהו מהשוק? אז בואו תסתכלו. איפה כתוב ויאספה? איפה? אצלנו כתוב ויאספה. דעת מקרא, אני לא אוהב להביא את הדעת מקרא, כבר אמרתי לכם, אבל זה הפירוש שנראה לי הכי תואם את הפשט. שלח שילוחים כדי לקחתה לאישה. הוא מוזר, כי באביגיל כתוב וישלח דוד וידבר באביגיל לקחתה לו לאישה. וכאן לא דיבר בה, זה הוא לא דיבר בה, או כי כבר היו דברים ביניהם. איזה דברים היו ביניהם? שניהם, גם אם לא מדברים, לשניהם ברור? מה, לאן זה כל זה? כל זה הולך? יאללה, טוב, הוא ימות, יאללה, אנחנו מתחתנים, נגמר הסיפור, אף אחד לא ידע מה עשינו. בסדר? שניהם יודעים את זה. אז דברים ביניהם, או שהיה... טוב, זה, סליחה, זה כן, דברים ביניהם. או שהיה ברור לשניהם, היה מטרת נישואים אלו, בסדר? היה ברור שבאמת היה דיבורים בפועל, שכן גם היא לא רצתה להתבזות, והבינה שחתונה זו תמנע כמובן את הביזיון, והדעת מכאן ממשיך ואומר, ודוד נכניסה לביתו שלא תישאר כאלמנה עזובה, וכאילו רצונו לגמול לה על גבורת בעלה. בסדר? ככה זה נתפס בעיני כולם, שהוא רוצה לגמול לה על גבורת בעלה, וכך נישואים אלו הצטרו אצל שערם, שהוא רוצה לגמול לה על זה שבעלה הגיבור ומת. הם לא ידעו שמכל הסיפור של השכיבה כבר, דיברנו על זה שלאף אחד לא ידע מזה. ומצאנו, היה השערות, אבל מצאנו לשון אסף במשהו עזוב, כי אביבי מעזבוני והשם יאספני, מישהו שעזוב אז אוספים אותו, ואילו אצל אביגיל לשון כיחה ולא לשון אסיפה. ואולי השתמש הכתוב בלשון זה, כי דוד בא לאסוף חרפתה, כמו אסף אלוקים חרפתי. אז הוא אסף אותה כי הוא רצה לאסוף את חרפתה, זה מה שהיה פה. זה לא היה עניין הניסויים. העניין, בואי תיכנסי כמה יותר מהר אליי הביתה כדי שלא תמשיך להתבזות. הרב, אפשר להם שאלה כיוון שאמרנו בהתחלה, שהיא לא ידעה, הוא ידע. עליו? מה? עליו אני ידע. עליו, בסדר. כן, מה? איזה יעזור על שלא להתבזות? עברו כבר כמה חודשים, לא? עברו כמה חודשים, אבל לא עברו מספיק חודשים בשביל שאנשים... בערך מגיל 6-7 חודשים כבר תינוק יכול להיוולד. גמרות. 7 חודשים. 7, נכון? 6 וקצת? 7 או 9, אבל יש גם 6? 6, אני כבר לא זוכר את זה. אוקיי, בקיצור, אז עברו חודש, אנחנו לא יודעים כמה זמן עבר. בכל זאת, זה מספיק זמן כזה שכשיוולד יגידו וואלה זה, בן של דבר. אנחנו לא יודעים, התנ"ך לא מספר לנו. כשהתנ"ך רוצה לספר לנו... תזמונים, הוא ספר לנו תזמונים יופי, פה לא רוצה לספר לנו, לא יודע למה. הלאה, וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם. רבותיי, אתם רואים איך הפרק מסתיים? רגע, סליחה, ויאספה את ביתו ותהי לו לאישה ותלד לו בן. זאת אומרת, כמה זמן כבר עבר מתחילת פרק י"א עד עכשיו? 9 חודשים, בסדר? עברו כבר 9 חודשים, זה נראה כאילו, פרק אחד שבכוונה פרסתי את זה על פני הרבה שבועות, שזה יראה לנו הרבה, סתם, לא בגלל זה. יאללה, ויאספה אל ביתו ותהי לו לאישה ותלד לו בן. אבל כשקוראים פרק זה נראה כאילו, וואלה, זה התרחש בשתי דקות, זה לא, זה היה פה 9 חודשים.
בסדר? ותהיה לו לאישה ותלד לו בן, וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם. למה דווקא עכשיו הירא בעיני השם? למה לא הירא מיד אחרי שהוא שכב ושלח אותה הביתה? מה? מה? סיכום הפרק. כל הסיפור, למה לא קודם? מה? הוא הכר המוות של אוריה, אבל זה לא כתוב אחרי המוות של אוריה, זה כתוב אחרי הנישואים. מה? רצחת וגם ירשת? סיים עכשיו את האירוע? מה? הוא יכל לעצור בכל שלב. מי? נכון, הוא יכל לעצור בכל שלב, ולכן אולי השם בא לו, בא אחרי כל השלבים, כי הוא היה יכול לעצור. עכשיו הוא חושב שהסתדר. מה? עכשיו הוא חושב שהכל נסתדר. או, חכה רגע, עוד מעט אתה תראה, אתה צודק. מה? עכשיו הכל נראה טבעי. יפה. טוב, אז אני רק רוצה רק דבר אחד לפני שאנחנו נתקדם אל הפרשנים. הפרשנים עוד מעט הולכים להיגמר בשיעור הזה, אנחנו נגמור שנה הבאה, אנחנו כבר לא נחזור לפרשנים, אנחנו נגמור אותם היום. אני רוצה רגע להקפיץ אתכם למקום אחר בתנ"ך. תמיד שיש לכם כזה דבר, לחפש תנ"כית. זה, אתם לא יודעים איזה עולם אחר, זה, איך זה פותח איזה. תזכרו רגע חומש בראשית. חומש בראשית. מכירים אותו? פרשה. בהתחלה. פרשה, אני אגיד לכם, תפתחו קודם בחומש. תפתחו בפתוח מעולה. יופי, אתם פותחים בפרק, כבר אגיד לכם, בפרק למד ח', למד ח', חומש בראשית פרק למד ח'. ברור שהיינו שם. אני יודע, היינו שם, כן. ועכשיו אנחנו רואים שם משהו אחר, שלא ראינו פעם קודם. פרק למד ח' פסוק ז', אתם רואים מה כתוב, מכירים את הפרשייה? יהודה, תמר, נולדו לו ילדים, הם מתו וכו'. ויהי ער בכור, אנחנו בפסוק ז', ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם. זה מזכיר לכם מה כתוב פה? וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם, אבל מה כתוב פה? וימיתהו השם. תקפצו רגע לפסוק י', זה כבר הילד השני של יהודה. מה? מה זה וירא הדבר אשר עשה? וירא הדבר. בפסוק י' זה וירא בעיני השם שעשה. פה וירא בעיני השם, נכון? לא כתוב וירא הדבר, אני מסכים. לא, אבל אני רוצה רגע להראות לכם משהו אחר, עוד מעט תראו. וירא בעיני השם אשר עשה, ויעמד גם אותו. האם הפסוק שלנו, בפרק שלנו, היה יכול להיות ככה, וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם ויעמד אותו? יכול להיות? יכול להיות. אז קודם כל צריך להבין שהשם יכול לעבוד אחרת, והשם בחר לא לעבוד פה אחרת. סליחה, השם בחר לעבוד פה אחרת ולא להעמיד את דוד על הסיפור הזה, למרות שאולי היה מתבקש לעשות את זה. אבל היה רע בעיני השם והשם עצר. צריך להבין למה. נגיע עוד מעט לפרק הבא. בסדר? שם עצר. ודבר שני, זה מה שכתוב פה. אברבנאל, ובעבור ימי האבל, לקחה דוד לאישה, בכתובה ובקידושין. והנה אמר הכתוב, וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם. למה? ולא בעיניה. לפי שהיה הדבר הזה נסתר מאוד. ואיש על ידה בכל אלה, כי אם האלוקים שהוא בוחן לבבות וכליות, ועיניו משוטטות בכל הארץ וכל דבר, לא ניחד ממנו. שראה מה שעשה דוד, וזהו אמרו, בעיני השם, רוצה לומר, בעיני ישראל לא היה דבר המגונה, כי לא היהודים אמרו דבר, בעיני השם שהיה הכל גלוי לפניו, היה דבר רע. וזה כבר תחילת הפרק הבא, וישלח השם את נתן אל דוד ויבוא אליו, ועל זה אומר המלבי. למה הוא מגיע, למה הוא שולח אליו את נתן הנביא, הסיפור של משל כבשת הרש, להוכיחו, כי דוד היה בזה צדיק בעיני עצמו. למה? אחר שעלה בידו הכל בדרך היתר, הוא אומר יופי, עברו 9 חודשים, זהו, הכל בסדר. סיימנו את הפרשייה. סיימנו את הפרשייה, אף אחד לא יודע, היא נשואה, כולם שמחים, כולם מבינים שהתחתנתי איתה כדי לאסוף חרפתה, כי בעלה מתבקרה וכו'. זהו, אפשר לחזור בשקט לחיים. רגע, שנייה, עוד מעט תבין מה, שנייה, רגע. ואין עונש עליו בידי בשר ודם. למה אין עונש עליו בידי בשר ודם? אין חטא שאפשר לדון. בית דין צריך עדים, הוא לא שכב עם אשת איש, היא הייתה גרושה, הוא יעמד בשדה הקרב, אפשר להגיד כל מיני דברים שלא אמרנו אותם פה, מוריד במלכות, זה כל מה שתמיד, זה, מוריד במלכות, או שהוא סתם את בקרב, או כל מיני דברים כאלה. דוד אמר, יופי, הכל עבר. מי היה בלי נישואים? הוא נשא אותה, הוא התחתן איתה עכשיו. כשהוא בא אליה, אז לא, אבל בדיני הדין, בדיני אדם היה נראה לו, זהו, עברתי בשלום את העסק. עבר המשפט, כל התיקים, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, הכל קרה, זהו, כולם חושבים שאני צדיק. האם בהכרח אני צדיק בעיני השם? לא. אבל הוא אמר, לפחות בעיני אדם אני בסדר. הוא לא
בעיני אדם. זה מה שהוא אומר, ואין עונש עליו בעיני בשר ודם. והסביר לו חטאו במשל באופן שהוא עצמו, זה אחד זה, זה כבר בשביל ההמשך. אני רק רוצה להראות לכם. מה? כולה קדוש ברוך הוא, זה השום חטא או שהוא גם חושב זה נראה שהוא העלים את זה מעצמו. אדם מוחק לעצמו, אדם שעושה עבירה, הוא אומר לעצמו, מה הוא עושה לעצמו? אני בסדר, זה לא נורא שלא קמתי לתפילה, זה רגיל לקום לא לתפילה, סתם, אני סתם נותן דוגמאות, אבל כל מיני דברים שאדם עושה לא טוב, אני בסדר, זה לא כזה נורא, יש בטח היתרים, אם הייתי הולך הרבה רק אם בטח הוא היה מתיר לי, נכון כל מיני דברים כאלה? אדם מחפש לעצמו היתרים, זה לא רק, זה כולנו, לא יודע, אני, כאילו לפעמים זה ככה זה קורה, אדם צריך להיות ישר עם עצמו, ולא להיות כזה. אבל זה מה שקרה, דוד עושה את זה לעצמו, דרך אגב היינו מצפים מהמוסריות המטורפת של דוד להגיב פה אחרת. דוד הוא אדם היחיד בתנ״ך שכשרואה שהוא עושה משהו לא בסדר, שמואל א' פרק כ"ד. בואו תראו מה כתוב שם. תסתכלו מה כתוב בשמואל א' פרק כ"ד, הוא היחיד בתנ״ך שככה מדבר. מטורף. האדם הזה, אתם עכשיו אולי תולים אותו על עץ גבוה, אבל תראו איך הבן אדם הזה ערכי ברמות. לא סתם אנחנו מתחננים שהוא יחזור, עם כל החטא של דוד עם בת שבע. תסתכלו מה כתוב בפרק כ"ד, שמואל א' פרק כ"ד, זה הסיפור שם עם המערה, הוא קרט את כנף המעיל, בסדר? ואז כתוב בפסוק ה' אחרי שהוא קרט את כנף המעיל של שאול, בפסוק ה' ויחרכן, רואים מה כתוב? ויחלב דוד אותו, עלי שאומר, רואי מה עשיתי? איך עשיתי כדבר? הוא יכל להיות בשקט, שאול לא ידע שזה הוא, שאול היה חושב, כמו שהמדרש אומר, שזה נקרא לו אולי איזה שיח וזה, כמו שאבנר אמר לו שם וזה. קיצור, אבל דוד לא מסוגל. המוסריות שלו פועמת בבפנים. הלב שלו מכיר, אומר איך עשיתי כדבר הזה, והוא לא יכול להמשיך ככה לעבור לסדר היום. איך אני עשיתי כדבר? אז מה אם אף אחד לא יודע? איך אני יכול להמשיך לחיות עם עצמי? עכשיו, זה לא הפעם היחידה שהוא אומר את זה. תקפצו רגע לסוף שמואל ב'. תראו מה, בסוף שמואל ב' גם יש סיפור שדוד עושה לא טוב. מה? רק שמה זה לא כתוב הביטוי הזה. לא, הוא מאשים את עצמו, נכון? הוא לוקח לעצמו את האחריות, אבל שם הביטוי הזה לא כתוב. הביטוי הזה כתוב סך הכל פעמיים. שם הוא גם לוקח את עצמו, בן אדם שלוקח אחריות, בסדר? הוא לוקח אחריות, בהחלט. תסתכלו בשמואל ב', פרק כ"ד, פסוק י'. אתם יודעים מה הוא עושה שם? הוא סופר את העם, יואב מנסה להניע אותו מספור את העם, הוא בכל זאת סופר את העם, אחרי שמביאים לו את המספר, מה כתוב בפסוק י'? ויח לב דוד אותו אחרי כן ספר את העם ויאמר דוד אל השם חטאתי מאוד אשר עשיתי ואתה השם עבר נא עוון עבדך כי נזכרתי מאוד. דוד הוא אדם כזה, המוסריות שלו בעננים, הלב שלו מכה אותו, מה עשיתי? איך עשיתי כדבר הזה? הוא היחיד בתנ״ך שכתוב עליו כדבר הזה, אתם מוזמנים לחפש. האם יש עוד מישהו שכתוב עליו, שמשה מכה בסלע, כתוב ויח לב משה אותו? כתוב? לא. וכן הלאה, כששאול לא גומר עם הגג, אז כתוב, אני לא אמשיך לחפש דמות בתנ״ך. תחפשו, תגלו שזה הבן אדם היחיד בתנ״ך, שהלב שלו מכה אותו, הוא לא יכול לחיות עם זה. איך זה יכול להיות שעשיתי משהו לא טוב? מה? למה עכשיו לא? למה עכשיו לא? כי הוא חושב שהוא בסדר. הוא בנה לעצמו מסכים, עוד מסך, אני בסדר. הנה, פה זה הייתה אשת מי שזה, היא לא הייתה אשת מי שזה בסדר. הוא אומר לעצמו, אני לא בסדר, בכנף של המעיל, ופה זה משהו לא פשוט. אתה יכול לקחת, אדם יכול לקחת לעצמו אחריות כזאת אם אתה רואה את המעשה כזה? אתה יודע מה קורה עם זה? אתה יודע מה קורה עם זה? אני מתפרסם לעם ישראל? מה קורה? חבל על הזמן, איך משקדים ראשי ממשלה על שהם גונבים סיגריות או חמגשיות, אז מה הם עושים לו על זה? חבל על הזמן! אז הוא בונה עצמו מסכים. לא, אם אדם אבל מנסה... רוב הגודל של החטא, כאילו, אז בגלל זה הוא נגדם לראות אותו? כנראה. זה דברים כל כך פעוטים, כמו כנף המעיל, אז... כן? מה יותר קל לך? להרגיש לא בסדר עם זה שקמת בעשר לתפילה, או עם זה ש... לא יודע, עושים כזה דבר? אתה מבין? הרבה יותר קל זה. אבל עוד פעם, אני מצד אחד אומר את זה. ומנמית את דוד לכאורה, מצד שני אמרתי, הוא הבן אדם היחיד בתנ״ך שזה כתוב עליו, היחיד, אין לזה אחוריה, זאת אומרת, הוא מטורף, וגם פה עוד מעט נראה מה קורה. אנחנו הולכים לרוץ על הפסוקים הראשונים של פרק י"ב, מי שירצה ללמוד אותם לעומק, שנה הבאה בעזרת השם, כי זה השיעור האחרון השנה. בסדר? אנחנו רוצים. יש לנו רבע שעה, לא לומדים את זה לעומק, בסדר? ברשותכם, אנחנו רק נרוץ על כמה דברים באמצע. וישלח השם, בסדר אתם איתי?
יופי, התקדמנו. וישלח השם את נתן אל דוד, ויבוא אליו. ואומר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד רש. מה זה רש? אני. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כל, כי אם כבשה אחת קטנה, אשר קנה, ויחיה, ותגדל עמו, ועם בניו יחדיו, ומפיתו תאכל, מכיסו תשתה, ובחיקו תשכב, ותהי לו כבת. ויבוא אלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבקורו לעשות לאורח הבא לו. ויקח את כבשת האיש הרש, אני, ויעשה לאיש הבא אליו. ואיחר, בסדר, זה עד לפה נגמר המשל. דרך אגב, האם נביא היה יכול לבוא ולהגיד לו בפרצוף, איך עשית כדבר הזה? כן. יכל? כן. כן, נביאים עשו את זה לאורך כל ההיסטוריה. באו ואמרו למלאכים דברים בפרצוף. בסדר, אבל פה עם דוד זה לא עובד ככה. כנראה, לא יודע למה. אני בדקדוקים, אני לא תמיד מבין, מחילה. לא יודע, אני לא מצאתי איזה פירוש. אולי לא חיפשתי, יכול להיות שהפרשנים אומרים ולא שמתי לב בכלל. ויחרב דוד באיש מאוד, ויאמר אל נתן, חי השם, כי בן מוות... אני מבטיח שאנחנו ניכנס קצת לפה, אם יהיה לנו זמן, בסדר? אני רק רוצה קצת לקפוץ קדימה, אז אני קצת רץ, בסדר? עוד מעט אנחנו נחזור, ומה שנספיק, נספיק. ויחרב דוד באיש מאוד, ויאמר אל נתן, חי השם, כיוון מוות האיש העושה זאת ואת הכבשה השלם ארבעתיים עקב אשר עשה את הדבר הזה ועל אשר לא חמל. דוד פה חורץ את גורלו של הבן אדם. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש! בום! בבת אחת כל התשעה חודשים, כל הדברים שהוא כיסה את עצמו והסתיר את עצמו, הכל מתנפץ. אומר לו בפרצוף, אתה האיש! כה אמר השם, דרך אגב תסתכלו רגע בפרק י"ב פסוק א', אנחנו כבר חוזרים לאיפה שאנחנו נמצאים. תסתכלו רגע בפרק י"ב פסוק א', בתחילת הפרק, אתם רואים מה כתוב שם? וישלח השם את נתן אל דוד, וכתוב אחרי זה, ויבוא אליו. מה? שיגידו, וישלח השם את נתן אל דוד, וזהו. למה צריך להגיד ויבוא אליו? אומץ. וואי וואי, איזה אומץ כזה דבר, לעשות כזה דבר עם דוד המלך. אז התנ"ך כותב ויבוא אליו, למה הוא קיבל צ'ופר על זה שהוא הסכים לעשות את הדבר הזה? נביאים לא תמיד עשו מה שהשם אמר להם. למשל, יונה. יש עוד נביאים, אבל יונה זה הדוגמה המפורסמת. נביאים לא תמיד הסכימו לעשות. זה לא כזה פשוט ללכת לעשות מה שהשם אומר, בטח לא בכלי דברים. פה הוא הולך. הרב הוא בוודאות האדם הנוסף שאלה חוץ מדוד ובצלם. כן. נביא. הוא ידע את זה אולי כבר אחרי תשע חודש. כן. אולי. כן, אני יכולה רק עכשיו, עכשיו השם שולח לי. נכון, שנתנו זה שהביא את המשל, זה לא היה משל, כאילו, אנחנו לא אמרנו לה להביא את המשל. לא, וישלח השם מנתן לדוד. לא, אבל את המשל הוא עשה, כאילו, זה לא משל לא, אתה תראה, טוב, שנה הבא כבר, אנחנו נראה כמה המשל הזה מדויק בצורה מטורפת. חבל על הזמן. הוא מדויק בצורה מסוימת. טוב, צריך לראות את זה לעומק. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש, כה אמר השם, הנה, בסדר? כה אמר השם. זה כה אמר השם. זה כן, נכון, אולי, יכול להיות, אני מסכים, יכול להיות. אין לי הוכחה שלו. כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי משכתיך למלך על ישראל. ואנוכי צלתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדונך, ואת נשי אדונך בחקיך, ואתנה לך את בית ישראל ויהודה, ועם מעט ואוסיף לך כהנה וכהנה, מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע בעיניי, בעיניי, את אוריה החיתי הקיטה בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ואותו הרגת בחרב בני המון. מה הוא לא אומר לו? על השכיבה הראשונה הוא לא אומר לו כלום! מסתבר שגם נתן לו ידע מזה! אולי אפילו השם... מה? השם לא אמר את זה לנתן כנראה. הוא לא אומר לו, זה לא כתוב, בסדר? הוא מדבר איתו רק על שלקחת אותו לאישה, נצטרך להבין למה. אבל הוא לא מספר לו את זה. תבינו, אפילו את זה, דרך הנביא הוא לא רצה שדוד יתבזה. מי כתב את ספר שמואל? טוב, צודק. ניצחו לי בניי. צודק, אבל פה זה לא כתוב, פה זה לא נאמר. כנראה, אולי אחרי זה, בסוף זה נאמר לו. יאללה. זה לא כתוב, נו, תחפש, אולי אצלך בתנ"ך כתוב, אצלי לא כתוב את זה, שהוא אמר לו את זה. ואת אשתו לקחת לך לאישה ואותו הרגת בחרב בני המון. ואתה, לא תסור חרב ביתך עד עולם, עקב כי ויזיתני, ותיקח את אשת אוריה אחיתי להיות לך לאישה. רבותיי, זה לא נגמר. כה אמר, שמנני מקים רעה עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך, ונתתי לרעיך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת, והנה אולי עכשיו הרמז שהוא הבין, כי אתה עשית בסתר. כל הזמן בנית לך מסכים, הסתרת את זה מכולם שאף אחד לא ידע, אולי גם הסתרת את זה מעצמך?
עשית הכל בסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. אתם יודעים מה הולך לקרות? אבשלום. אבל מי אמר שגם... מה? מי אמר שאבשלום עושה את זה, אז אנשים יגידו, עדיין לא יהיו. את הדבר הזה בגלוי, יהיה את אבשלום עם יש את... נכון. אבל זה לא מוכר שהסתר הזה הולך להתגלות. לא, אני לא אמרתי שזה הולך להתגלות. זה לא הולך להתגלות, זה לא התגלה גם. לא אמרתי שזה התגלה, רק אמרתי שהעונש יהיה בטם. זה לא הולך להתגלות. מה? ביזה את השם חבל הזמן, אבל... רגע, בוא נראה... מה? אף אחד לא יודע מזה. יש ביזוי שהשם גם הסתר. חילול השם זה גם הסתר. והיה פה הרבה חילולי השם אחרים. אבל אני רוצה רגע להגיע לסיום, ואם יהיה לנו זמן, אז נחזור קצת אחורה. אני אמרתי לכם שלא נספיק זה. לא תכננתי בכלל להיכנס לפרק הזה, זה בזכות אשתי. תקשיבו לאנשים שלכם, יש להם עצות טובות. אשתי אמרה, מה, תשאיר אותם ככה בלי הסוף? אשתי, את צודקת. רגע, מה? בוא, רק תן לי לסיים, נו, שנעשה מה שאשתי אמרה. כי אתה עשית בסתר ואני עשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. ויאמר דוד, מה דוד עכשיו יכול לעשות לו? מה הוא יכול לעשות לו? אפשר חרב. מה? אפשר חרב, תראו אותו, מי זה? תוציא אותו מעליי! יש תגובות מכאן עד חוץ לארץ בתנ"ך, מה עשו לנביאים שהתעצבנו עליהם? רוצים דוגמאות? מיכאי, ראו, לא חסר, זרקו את ירמיהו לבור, שהטביעו אותו בבור של טיט, מה? המגילה עם יהויקי, מה? זכריה, אוריה, לא חסר מקרים שמלכים שבא מלך, בא נביא ואומר להם משהו בפרצוף, סליחה, הורגים אותו במקום, מכניסים אותו לבית הסוהר, זורקים אותו לבור, מפוצצים אותו. אבל דוד, בענקיותו, והוא פה אמרו לו משהו מפוצץ. כאילו אנשים אחרים, סתם לדוגמה, אלי תרמיהו, למה זרקו אותו לבור של טיט? כי הוא אמר שהלכתי חרב ירושלים. הוא לא אמר משהו כנגד המלך. הוא לא אמר, המלך, אתה שכבת עם אישה, איך עשית כדבר הזה? מה לא, הלכתי חרב ירושלים בגלל האבונות של כולם וזה, זה לא משהו כזה אמרו להרגיז. ובכל זאת זרקו אותו לבור. פה הוא אומר לו, בפרצוף אתה לא בסדר! זה מה שאתה עשית, כל מה שאתה עשית כל הזמן, אנחנו יודעים את זה טוב מאוד! איזה אומץ להגיד את הדבר הזה, ודוד בענקיותו, הוא שומע את זה, לא לוקח חרב, לא זורק אותו לבור, לא מעיף אותו לטיט, ויאמר דוד לנתן, חטאתי להשם. ברגע אחד הבן אדם הזה מתאפס. הוא מבין שהוא לא היה בסדר. הוא בנה לעצמו מסכים במשך 9 חודשים. הוא מבין שעכשיו מתגלה, הוא לא בא לפוצץ את העסק. הוא מבין ברגע אחד, השם יודע, אז מה אם בני אדם לא ידעו מה עשיתי? השם יודע מה עשיתי? עכשיו אמרו לי את זה בפרצוף, אני עכשיו מתאפס. אני עכשיו עושה הכל כדי לתקן את זה. מה? הוא יגיד, לא מה להגיד. הוא יכול להכחיש את זה, יגיד לא נכון, שקרן, מי שלא... אני בן אדם סרט שרואים אותו רוצה, מה יגיד לו? בסדר, בסדר. אבל אתה רוצה שאני אפתח דוגמאות מהתנ"ך? זה הדוגמאות שאמרנו בעל פה. המלכים התעצבנו, באו, חיסלו את הנביא. חיסלו את הנביא, זרקו אותו לבור, חיסלו אותו לבית הסוהר. או התחמקו, או התחמקו קצת. התחמקו, יש כל מיני דוגמאות. בסדר? למה, מה? שמואל לוקח את שאול, והוא אמר לו, אשר חמל העם, התחיל כאילו... טוב, אני רוצה רק שנייה לפני שנגיע לסוף. אבות, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. כשלומדים פרשייה כזאת, אסור לדון את דוד. דנו אותו פה עכשיו לכאורה. לא דנו אותו. צריך לא לדון. אנחנו לא באים לדון אותו, אנחנו באים רק ללמוד לעצמנו, וזה מה שרבנו יונה מפרש. גם זהו מין העניין שאין לאדם להאמין בעצמו ולא לסמוך בדעתו יותר מדי. וכאשר יראה חברו במעלה גדולה ולא יתנהג ביושרו, אל יאמר, אם הייתי ממלא מקומו, לא הייתי עושה דבר רע. כן? אם אנחנו היינו במקום דוד, לא היינו עושים... לא הייתי עושה דבר רע מכל אשר הוא עושה לרוע. בסדר? לפי שאינך יודע, וחמוך וחמוך כדור בן המלך, ואולי המעלה היא מתה גם אותך, כי כל הפוסל ביומו פוסל, וכו'. אז צריך להיזהר מלדון אותו, ואני רוצה רק לסיים, וטוב, חבל שאתם לא רואים, אבל טוב, אני אקריא לכם את האברבנאל. האברבנאל, נראה לי שהוא עושה פה, הוא מאשר את הסוגיה הזאת בצורה הכי טובה, וגומר אותה בצורה הכי טובה. הוא עושה פה רשימה של 5 דברים שדוד היה לו בסדר בהם. אחד זה חטא דוד באשת איש וישכב את אשת רעהו, דרך אברבנאל הוא הפרשן היחיד שמסביר שהיא הייתה אשת איש. מה משהו? הוא מוכיח את זה במיליון הוכחות חבל הזמן. הוא באמת מוכיח את זה. לא רציתי להגיד את זה, מה? הוא יסביר גם איך הוא יכול לקחת אותה אחת? כן. כן, הוא מסביר, זה לא היה בסדר שהוא לקח אותה. אבל היא הייתה אשת איש. לא, זה היה אשת איש, אבל אני לא הבאתי לכם את זה כי זה קיצוני. הוא הפרשן היחיד שאומר שהיא הייתה אשת איש, אני לא אוהב להביא את הפירוש הזה, אבל את הסוף שלו אני כן אוהב כי עוד מעט תבינו למה. מספר 2, במה שהשתדל דוד שהוא ראה ישכב את אשתו ויחשב לו הבן הילוד. כן, הוא רצה שהוא ישכב איתה,
והבן שיוולד ייחשב כאילו שלו, וזה באמת פחיתות גדול למלך. רב ונהג לדוד שיהיה בנו בחזקת בן אוריה, כן? כולם יגידו, זה הבן של אוריה, אבל זה בכלל הבן שלו. איך דוד עושה כזה דבר? הברבנים משתגע מזה. במש ציווה לשום את אוריה על מול פני המלחמה החזקה להם איתו, זה באמת אבון פלילי להמית את האיש הזה, לא חמאס בכפה וכו'. ולא רק זה, באופן המיטה והריגה שהרג אותו בחרב בני עמון, יכל לשלוח איזה שכיר חרב, או לא יודע, שליח של בית דין שיעשה את העבודה. אז גם על זה הברבנן מאוד מקפיד עליו. מיד כשעבר האבל שבעת ימים על אשת אוריה, מיד ציווה המלך לקחתה על ביתו, ותהי לו לאישה. ולמה לא נתאחר? ימים או עשור? לא יודע, שחכה וזה. לא, אפשר לוקח אותה. קיצור, הברבנן מאוד מאוד מקפיד על דוד, אבל הברבנן מסיים. טוב לי שאומר. אתם רואים? שחטא מאוד, ככה ברבנן מסיים את כל הסוגיה. יש לו שם המון הוכחות, הוא עושה הסבר מטורף, בסדר? לא הבאתי לכם אותו כי זה עמודים על גבי עמודים. הוא חטא מאוד, וצריך לדעת, דוד חטא מאוד, דוד היה לא בסדר. כל האומר דוד חטא אינו לא טועה, בשורות קודם הוא מכסח שם את הגמרא, הוא אומר, הגמרא היא, אי אפשר להבין אותה כפשט וכו', לא משנה, אבל... הוא חטא, דוד אומר, חטאתי להשם. אי אפשר להגיד, לא, דוד לא חטא. הוא מודה בעצמו, חטאתי להשם. הוא חטא מאוד. והודע מאוד, שזה לא פשוט. איזה היום, כמה ראשי משורות אתם מכירים, שבאים ואומרים להם פרצוף, הייתם לא בסדר, מה הם אומרים? טעינו, שטות שעזבנו גוש קטיף, נתקן את זה. כמה אנשים אומרים את זה? או טעות שעשינו את אוסלו, שנתנו להם נשקים, שעכשיו הם ירו עלינו עם נשק, היה לפני כמה ימים ניסיון פיגוע פה ליד שכם, עם נשק שאנחנו הבאנו להם, לשוטרים הפלסטינאים, אחד מהשוטרים הפלסטינאים, עם הנשק שלו פתח בי של חיילים. אנחנו נתנו להם את הנשק, לא אנחנו. אז מישהו פה מבקש סליחה, אבל דוד הוא כזה ענק, הוא לא סתם. בסדר? אז הוא חטא מאוד, הוא גם הודה מאוד, ושב בתשובה גמורה, וקיבל עונשו, וזה אנחנו נמד שנה הבאה, איך הוא מקבל את עונשו? חבל על הזמן, כי דוד הולך לקבל את עונשו. חבל על הזמן. הוא הולך לקבל עונשים מכאן עד חוץ לארץ. אין לזה אח ורע בתנ"ך, אדם שמקבל כל כך הרבה עונשים ובכל כך הרבה השפלה, והכל מתוך המשפחה, כי הוא הרס משפחה, הכל יהיה לו מתוך המשפחה. הילד הראשון שלו ימות, זה מבת שבע. אמנון ותמר, בן אחד עם בת אחרת שוכבים ביחד. אבשלום הולך ומחסל את אמנון. אחרי זה אבשלום מורד בו, רוצה להרוג אותו, רודף אחריו, בן שרודף אחרי אבא שלו, מזעזע של המזעזע. לפני מותו, עוד בן, אדוניה מורד בו, מזעזע של המזעזע, באמת הוא הולך לחטוף על זה. הוא הולך לחטוף. כי יש דברים שאנחנו מבקשים סליחה והכל נגמר. יש דברים שמה לעשות, כתוב גם ברמב״ם. יש דברים שאדם חוזר בתשובה, אבל מיטה מחפרת. יש דברים שרק המיטה בסוף מסיימת, כי הדברים הם קשים. הוא הולך לקבל את עונשו, חבל על הזמן, והדבר המיוחד הוא, ובזה נתקפרו עוונותיו, ואני מזכיר לכם את מה שלמדנו בהקדמה, שלא רק נתקפרו עוונותיו, הוא לא הפסיד את המלכות, השם לא גלגל אותו מכל המדרגות, לא לקח לו את המלוכה עכשיו, לא לקח את המלוכה לבנים שלו, וגם לא לקח לו את המלוכה לעתיד לבוא. ואיך לפי הברבנאל, בכל זאת שלמה, הוא לא... שלמה הוא הממשיך, אם הוא נולד באיסור. לא, הבן שנולד מת. לא הייתה אשת איש. כן, עזוב את הברבנן, עזוב, אל תכניס לי לזה. אתה רוצה, תלמד את הברבנן. לא, אתה רואה שלא הבאתי לכם זה בראשים. רק עכשיו בגלל שהבאתי את הברבנן, סיפרת לכם שתדעו שזה מה שאומר, אבל אני אמרתי לכם גם, אני לא הבאתי את זה בחבלה בשורים, אני לא קשה לקבל את זה. שני הרגע, רוב הפרשנים אומרים שהיא לא הייתה אשת איש, ונראה לי הרבה יותר קל לקבל את זה פשטית. בסדר? אני רק שנייה, רק עוד דבר אחד. רבותיי, יש הרבה שלומדים תנ"ך ומתייחסים לדמות בתנ״ך כמו מלאכים. אם השם היה רוצה לברוא מלאכים ולספר לנו עליהם בתנ״ך, הוא היה בורא מלאכים ומספר לנו עליהם בתנ״ך. ריבונו שם בורא אנשים. האנשים האלה גדולים, לא רק אם היו צדיקים מושלמים והם אף פעם לא נפלו, הם היו גדולים גם בגלל שכשהם נופלים, הם יודעים איך לקום מזה. ואת זה השם מעריך עד כדי כך שהוא מוכן אחרי הפרשייה הזאת. זה לא רק תיק 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, זה תיק מיליון. אחרי מה שקרה פה, דוד בוחר בו ובצאצאים שלו שהמשיכו להיות מלאכים. למה? כי הוא כזה ענק. כי גם כשהוא נופל, הוא לוקח אחריות ומתקן. והוא יחטוף על זה. ודרך הבומות שהוא יקבל, אז יתקפרו עוונותיו. והבן אדם טוב אחראי, לוקח אחריות, מתקן ישר, מודה בטעות. חבל על הזמן. מה הלך שם בעזרת השם בפרק י"ב? שנה הבאה.